מצטערים, אין מוניות. לא, טיילור סוויפט לא בוושינגטון, ולא, קים קרדשיאן לא באה לשופינג ב-DC. 18,000 איש הגיעו לבירה לכנס השנתי של AIPAC, השדולה הפרו-ישראלית הגדולה והחזקה ביותר בארצות הברית. אז בואו נתחיל מההתחלה. מהי בכלל שדולה? שדולה או לובי הם ארגונים שמטרתם קידום מדיניות. לוביסטים עושים זאת לעתים על ידי פנייה ישירה לנבחרי הציבור, ולעתים מפעילים כוח בדרכים עקיפות, כדוגמת הכנס הזה. אז בתור שדולה אמונה על קידום מטרה כלשהי. מהי הגדרת המטרה של AIPAC? קידום מערכת היחסים הבילטרלית בין ישראל לארצות הברית. אז איך זה נראה? בואו נתחיל רגע מאיך זה לא נראה. AIPAC אינו ארגון שמטרתו לחוות דעה על מדיניות ישראלית, והוא אינו ארגון שמקדם אג'נדה פוליטית, לא ישראלית ולא אמריקאית. בראש ובראשונה, AIPAC מקדם את נושא השמירה על הביטחון הלאומי של מדינת ישראל. דבר המורכב מזיקוק האינטרסים הלאומיים של ישראל וקידומם אצל נבחרי הציבור האמריקאים. בתוך קידום הביטחון הלאומי של מדינת ישראל, המטרות הגדולות ביותר שהשדולה מקדמת הן הגדלת חבילת הסיוע הביטחוני האמריקאי לישראל ושמירה על יתרון צבאי איכותי לצה"ל על פני צבאות מדינות המזרח התיכון, תמיכה בפיתוח מערכות הגנה מתקדמות כדוגמת כיפת ברזל, מניעת יכולת גרעינית מאיראן ועידוד שלום אזורי. ואכן, בכנס הסופש שמענו ממספר חברי קונגרס שהם מנסים לקדם את הגדלת חבילת הסיוע הביטחונית לישראל. סוגיית איראן הייתה על פי כולם, והחשיבות הגדולה במניעת היכולת הגרעינית שלה, אם כי הייתה מחלוקת על הדרך הטובה ביותר לעשות זאת. ובנושא מערכות ההגנה המתקדמות, בואו פשוט נגיד שמארגני הכנס הכניסו סוללת כיפת ברזל מלאה לתוך אולם הכנסים. נשבעת. אז איך הם עושים את זה? כדי לקדם את המטרות האלה, הארגון בונה מערך של תומכים, נציגים בארגונים ותורמים מתוך הקהילה היהודית על כל גווניה, אך גם מחוצה לה. ובמרוצת השנים הפך הארגון ממש למעצמה במערכת הפוליטית האמריקאית. יחד ובמגוון דרכים, המערך פועל למול נבחרי הציבור האמריקנים לקידום המטרות. מדובר כאן לא רק בממשל, אלא גם ובעיקר בקונגרס האחראי על התקציב ומרכיבים הכרחיים אחרים בתהליך. כדי להשלים את המטרה בצורה הטובה ביותר, שמירה על דו-מפלגתיות חזקה היא חיונית. בעידן של פוליטיקה אמריקאית קוטבית, מפגן כזה של שיתוף פעולה בין דמוקרטים לרפובליקנים הוא חשוב מאין כמותו. נשיא AIPAC פתח את הכנס עם פנייה לזרוע הליברלית יותר, בבקשה שתישאר חלק אינטגרלי מהארגון, דבר שמצביע על החשש שלו מפני הפיכתה של ישראל לנושא שמרני ושנוי במחלוקת אצל גורמים דמוקרטיים וליברליים. אך למרות החשש, שמענו הסופש מחברי הקונגרס הבכירים ביותר משני צידי המתרס. הציוץ של הדוברת של סגן הנשיא מייק פנס, שנאם גם הוא בכנס, מבטא את הנושא בצורה פשוטה ביותר. AIPAC, הפעם היחידה בשנה שאני מוצאת את עצמי מהנהנת ומוחאת כפיים לצ'אק שומר, מנהיג המפלגה הדמוקרטית בסנאט. הכנס היה מלא בתובנות מרתקות, ניקי היילי שנבחרה כמנצחת הבלתי מעורערת, כששאגות של שמחה פרצו כל פעם ששמה הוזכר, שלא נדבר על הנאום שלה. היחיד שנתן לפייט היה ביבי, שנתן נאום מבריק ומשלהב, עד שהקהל ממש רץ לכיוון הבמה להקיף אותו. נושא פתרון שתי המדינות לשני עמים הוזכר על ידי חלק מהגורמים החשובים בארגון, בעוד שאחרים ניסו לדחוק אותו ממרכז התמונה. דוברים מכל הקשת הפוליטית הישראלית כללו את כולם מגבאי ועד לבנט, ועוד ועוד ועוד. זה הכל חברים, נתראה בפרק הבא של אבודים בוושינגטון.